טוב, תראו איזה מגניב. זה משהו חדש. תכף אני אצליח לפתוח את זה ואני אראה לכם, רק רגע. זה בעצם קטן כזה, ואפשר, אני מבין, לאכול את זה בלי לקלף את זה. שנייה, אני הולך לשטוף אחד, ואני אנסה, ואני אגיד לכם מה התוצאות. תראו איזה מגניב. רגע, נעצור, נלך לשטוף אחד ונראה. טוב, שטפתי אחד, בואו ננסה נראה. וואלה, אוכל, נחמד, וזה את האמת, אפילו טעים. מה זה מגניב זה? בעצם בלי גרעין, זה מאוד קטן.